אוקיי, עכשיו הווידאו מחובר, האנטנה מחוברת, אין פה בעיה. בואו נראה מה אני מקבל עכשיו. הופ. טוב, זה המסך של הסטרימר, של אקסטרימר. בבקשה משמאלי פה, האנטנה באותו מקום, שימו לב. אני ניגש כאן לתפריט. בוחר לפי מה שצריך לעשות DVB, United Kingdom, זאת המלצת היצרן. בוחר אוטוסקן. יפה. ואני מחכה עכשיו בסבלנות מה שצריך לקרות. אם מדובר בסטרימר נורמלי, סביר, שעומד בסטנדרטים מינימליים, אני אמור לקלוט לפחות באותה צורה כמו שאני קולט, עם מכשיר מאוד מאוד פשוט שעלה לי היום באייס. המחיר שלו אני רואה 309 שקלים, היה עליו הנחה 60 שקלים. יפה, מכשיר שעולה 250 שקלים, מצליח לקלוט את השידורים של עידן פלוס, בעוד שסטרימר שבאג מוכרת אותו במחיר מאוד מאוד גבוה, מחיר פי 3 מהמחיר ששילמתי היום בבוקר על סטרימר פשוט, והוא לא קולט. אבל בואו נמתין בסבלנות, נראה כולנו יחד, נחכה. צריך להגיד שבזבזתי כמה שעות טובות הבוקר על ההתארטרות הזו. לפני כמה חודשים בפעם הראשונה שהתעסקתי עם הסטרימר, לפני שהוא הגיע בפעם הראשונה לשירות לקוחות של באג, גם כן בזבזתי שעות על גבי שעות עם הנושא הזה. אגב, זו לא פעם ראשונה שאני מביא אנטנה חיצונית כדי לבדוק האם הסטרימר עובד כן או לא. פשוט לא העליתי על דעתי ששירות הלקוחות של באג לא יאמין לי שהסטרימר לא עובד כמו שצריך, וחייב אותי להיכנס למלחמת סרטוני וידאו איתם, אבל בסדר, אני אתמודד עם זה. נחכה בסבלנות, יש לנו זמן. כמו שאפשר לראות, בינתיים לא נקלטו לא ערוצי טלוויזיה, לא ערוצי רדיו, אבל בואו נחכה בסבלנות. צריך להגיד שהמכשיר הזה היה פעמיים בבדיקת מעבדה אצל באג. בפעם השנייה הצוות מהמעבדה אפילו טרח להכין וידאו שמראה איך הוא כביכול קולט בצורה טובה. אני לא יודע מהי רמת הקליטה שם, באיזה אנטנה הם השתמשו, אבל כמו שתכף תוכלו כולם לראות, העסק פה פשוט לא סביר. טוב, בבקשה, הסתיים התהליך ב-100%, הוא לא מצא אפילו תחנה אחת. אני אחזור לתפריט שבו אפשר לראות, יורד למטה, בואו נראה האם מצליחים לקלוט, DTV, בואו נראה, נחכה בסבלנות, אוי, no signal, אתם רואים את זה חברים בבאג, no signal, זה האנטנה שלכם, זה המכשיר שלכם, ו-no signal. לעומת זאת, מכשיר פשוט ביותר. תסתכלו, פאקינג 250 שקל לעומת 1,000 שקל של המכשיר שלכם, קלט בלי שום בעיה עם האנטנה המצ'וקמקת שמגיעה עם המכשיר. טוב, אני חושב שזה אומר דרשני. אבל אם אתם רוצים הוכחה נוספת לזה שמדובר במכשיר דפוק, אני אראה לכם. יש לפני כאן אנטנה שהיא אנטנה מעולה. קודם קלטתי באמצעותה בצורה באמת חלקה מאוד את השידורים. נמקם אותה פה.
ננסה להחליף רגע בין האנטנות. רגע, שימו לב, זה האנטנה, לחבר אותה לסטרימר שלנו. הופה, בבקשה, חיברתי אותה לסטרימר. רגע, בואו נראה. יכול להגיד שניסיתי לעשות את הבדיקה הזאת קודם, ובאופן חיוור ומגומגם הוא הצליח למצוא ערוצים, אבל לא ממש אפשר לי לראות אותם. בואו ננסה. רק רגע. טוב, עכשיו הסטרימר קצת נתקע. הנה זה השתחרר. יפה, מצויד באנטנה איכותית במיוחד. ננסה לעשות את הסריקה. הנה אוטוסקן. בבקשה. בואו נראה מה אני אקבל. יש לי זמן, אין לי בעיה. יום שישי היום, עוד מעט צריך לעשות קידוש, קבלת שבת, אבל מה רע לי לשבת פה, לבדוק במשך שעות סטרימרים שקניתי לפני חצי שנה, שאף אחד לא מוכן להחזיר לי את הכסף למרות שהם לא עובדים. פשוט בושה וחרפה. טוב, אני מעריך שעם האנטנה הזאת כן נמצא משהו. מקווה במשהו לא נעים. סטרימר של 1,000 שקל. לא מצליח לקלוט שידורים ברמה המינימלית. מה שמדהים בכל העניין הזה, זה שיצרתי קשר עם שירות הלקוחות של באג כל כך הרבה פעמים, ובכל אותו הזמן לא עלה בדעתו של אף אחד שם, שללקוח שלהם אין שום אינטרס להחזיר סתם מוצר לחנות שוב ושוב ושוב ושוב, אלא אם הוא כנראה באמת פגעו. טוב, אני לא חושב שאני אקנה פעם נוספת בבאג, וקניתי כבר הרבה פעמים בבאג. אבל עכשיו זה כבר הרבה מעבר לעניין הזה. אני בכלל לא בטוח שאני יכול לעבור על העניין הזה לסדר היום, לא רק בגללי אגב, בגלל אנשים נוספים. קראתי באינטרנט שעל אותו מכשיר בדיוק היו המון תלונות של אנשים אחרים. אותה שרשרת של התנהלות מול רשת באג. טוב, בואו נראה אם נמצא פה משהו. שימו לב, אנחנו מתקרבים ל-100%. אני חושב שהוא לא הצליח למצוא. בואו נראה, אולי בכל זאת. לא, הגענו ל-100% ולא מצליח למצוא כלום. בואו נראה. אולי בכל זאת נמצא משהו. בואו נראה. No signal. חברים יקרים, no signal. עכשיו, רק כדי להמחיש שזה לא איזה טריק או משהו, אני אקח עוד פעם, בדיוק את אותה אנטנה. טוב, הכבל פה לא מגיע, אז אני רק אקח אותה איתי. אותה אנטנה בדיוק, אני הולך לחבר
לממיר המצ'וקמק שקניתי ב-250 שקל. שימו לב. חיברתי את האנטנה. נוציא את החיבורים. רגע אחד. נוציא את החיבורים של הוידאו והסאונד. נחבר אותם. הופה. אוי, פתאום שומעים. מה קרה? פתאום שומעים. נוהגים לומר דברים טובים, ולא היה טעם לצפות שמישהו יזכיר את החשדות הכבדים לשחיתות. אתם רואים, ממיר, אנטנה משובחת, ובהתאמה רואים. לא חיברתי את זה לשום דבר מוקלט ולא בטיח, אפשר לראות. קולטים פה בזמן אמת, ערוצי טלוויזיה, בלי שום בעיה. 2, ערוץ 1. וברגע שאדם יש לו יחס אופטימי לחיים, אז גם דברים אחרים שמלחיצים אותו, בסופו של דבר באים לידי פתרון. הייתי מכיר לך, למרות שאני לא מכיר אותך, לא זכיתי להכיר אותך אישית. טוב, חברים, אני רוצה את הכסף בחזרה. קחו את המכשיר שלכם. אם אתם חושבים שהוא קולט כל כך טוב, תשתמשו בו, תעשו איתו מה שאתם רוצים. אני דורש 3 דברים. א', התנצלות. ב', את הכסף בחזרה. וג', פיצוי. יש גבול לכל תעלול.